אני אומר לך, שמעתי בסמינר זוגיות שהיה בארצות הברית, מנחה אחת שואלת את האישה, האם בעלך משמח אותך? בעלך גורם לך להיות מאושרת? עכשיו בעלה נמצא בקהל, אוכי, היא בטח תגיד שאני מפתתה. אז היא אמרה לו, בעלי לא גורם להיות מאושרת. עכשיו, כאילו כולם... אז פני בעלה חפו, היא אמרה, לא, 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 אני אוהבת אותו, והוא אוהב אותי, אנחנו חיים נהדר ביחד. אבל לא הוא עושה אותי מאושרת! אני עושה עצמי מאושרת! לא קשור אליו! אני לא רוצה שהאושר שלי, אמרה, יהיה תלוי בו! שאם הוא בעל טוב, אז אני מאושרת. ואם הוא קצת אחרת, אז אני עכשיו בדיכאון. לא! אני לא רוצה שהאושר שיהיה תלוי בשום דבר. לא אם יש לי פרנסה ולא אם אין לי פרנסה. לא אם אני בריאה ולא אם אני פחות בריאה. אם האושר שלי יהיה תלמיד תלוי במשהו, תמיד יהיה מה שיהרוס לי. 100% על מך. ולכן חזל אמרו שבראש שנה תוקים יש 4 תקיעות. מה זה 4 תקיעות? יש 4 סוגים. זה 3, אבל 4. תקיעה, זה מתחיל תקיעה, כאילו טוט. אחרי זה שברים תרועה. טוט, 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 טוט. בסדר? ובסוף, אופם, טוט, אופם, תקיעה. אז תקיעה ראשונה זה של שמחה. כאילו, כמו אדם כאילו, יאה! כזה דבר. זה התקיעה ראשונה. טוב לך בחיים? אל תשמח יותר מדי. למה אחרי זה מגיע, השברים. עכשיו, מה זה השברים? חזל אומרים, זה משון גינוחי גנח, יילוי לי ילל. זאת אומרת, כמו שאדם בוכה. איך אדם בוכה? הוא מתחיל לפקוד כאילו... אז זה התקיעת שופר. אז אחרי שיש לך תקופה טובה, אתה בעננים, איזה יופי, וואלה, תקיעה וזה, אני מרביץ אותה בחיים. אחרי זה תדע לך, 100%, יהיה שברים תרועה. יבוא ל... אתה מבין? זה יבוא לאט לאט, לא ישר ירסקו אותך, אתה יודע, אבל בסוף, אופם, תקיעה. ללמד אותך, תקשיב, העולם דינמי, העולם דינמי. וכולם מכירים את זה, לשלמה המלך, אמרו שהייתה פעם טבעת, שהיה כתוב עליה, זה יעבור. שתי מילים, זה יעבור. שזה היה הסוד של עושר. להיות מאושר זה לדעת, זה יעבור. הכל, אני אומר גם לטובה וגם לרעה. הרי שרע לך בחיים הפחד הכי גדול, שזה לא יעבור. המצב שנמצא לך כרגע. וגם שטוב לך, אל תעוף על עצמך יותר מדי, כי זה יעבור. 100% זה יעבור.